רוצה משהו מהמבצעים, סט מגבות ב-10 חטיף קפה, מארז משפחתי, מגבונים 30 יחידות, אריזת חיסכון. זה מדד הנסדק. חברת מגבונים עלתה ב-49.70. החשבון שלך. הרגע שאלתי אותך אם את רוצה מארז מגבונים, אמרת לי כן, כן, עוד פעם כן, כבר כמעט קראתי לאמבולנס. איזה קטע. גם אני הייתי בשיחת עבודה, ממש פה איתך, בעבודה. שאלתי את הלקוחה אם היא רוצה משהו מהמבצעים, הלקוחה אמרה שכן, אז הלקוחה תשלם. דיברתי איתי, אני חשבתי שאת עוד פעם בטלפון, אני כבר לא יודעת, את יודעת, אי אפשר לדעת אצלך. לבטל אמרנו? אין בעיה. ביטול לקופה 2, ביטול... אוי, נו, זה לא עובד. ביטול לקופה... אפשר אולי את הטלפון שלך בשביל לתפוס אותה יותר מהר? פשוט אין לי שיחות יוצאות. בטח, מה? הלו? חגית? לא, זאת לא שוני, זאת כוכבה והסוכנת שלה. שוני לא חשה בטוב, את תצטרכי להקפיץ מחליף. קל, אבל מסתבר שזה קלקול קיבה די חריף. תודה, אני אמסור. מזומן או אשראי? פעם אחרונה. אבל פעם אחרונה שאת מדברת בשטח של הקופות עם הטלפון, גם אם מתקשר לפה, הם כל הקואוצ'רים. הקואוצ'ר של הקואוצ'ר, ברור? הולכת לעצמי את כל אנשי הקשר שלך. אם אני תופסת אותך מדברת ברדיוס של הקופות בטלפון, אני מתקשרת לכולם ואני ממציאה לך כאלה סיפורים שיגרמו לשלשול שלך להיראות כמו כאב גרון. הבנת?